סליחה, מה קורה כאן? מה? 10 דקות מסיימים. לא, ממה זה התחיל? אנחנו עובדים אצל זאת בשכונה. ממי? זאת אומרת, יש לנו משהו אחר. אתם יכולים לה? אתה יכול לתת לי את הכרטיס ביקור שלך? אני גם צריכה. שנייה, אני נקרא. לא, אתה יכול לתת לי כרטיס ביקור? אז אפשר... מה? לא הבנתי. מה זה בדיוק? אבל למה זה בצורה כזאת? לא, מחר מרכיבים את זה. Just a moment, מה זה? מחר אנחנו עושים את זה, עבודה פה. איזה עבודה? פה, בוא נתקיד. רק רגע, איזה עבודה אתם עושים? ככה לעשות? לא, בשביל מחר, מחר בבוקר אנחנו עושים את זה. מה אתם עושים? ככה אבן משתלבת. אנחנו עושים את זה יפה, נכון? פה עושים עבודה פה, אצל האישה הזאת פה. מה זאת אומרת, אצל האישה הזאת פה, אתם שמים את ה... זה, אחר כך למעלה, אחר בבוקר זה מרכיבים למעלה. כן, עכשיו הורדנו את זה מהכביש, ומחר... לא הבנתי, אתם שמים את זה בשביל מה? היא רוצה לעשות את זה, אנחנו... כמה זה עולה? פשוט סתם מעניין. כנראה... בוא נתקדם. לא יודע, מי איתנו בטלפון? רגע, מי כבודך? אנחנו עובדים, יש לנו זמן. יש אישה, נגיד מי יעד? בשכונה, בקומה א', אנחנו מבטאים את העבודה. אני חושבת על המרכז. אני פשוט לא רוצה רעש, עדיין אין סגירה. עדיין אין סגירה, עדיין אין, לא פתוח שום דבר. יש פה אישור, מודל, אפשר לקבל אישור? עד שאלות ושאלות, שזה דבר. אז תנו לי את הכרטיס ביקור סך הכל. אז למה את בשיחת וידאו עכשיו? את מצלמת? בגלל שאני צריכה לדעת מה קורה. את מצלמת אותנו, למה? בגלל שאני צריכה לדעת מה קורה כאן. עבודה. אני צריכה... זאת אומרת שזה יהיה רעש. לא, לא. ואני עובדת כאן. אני עובדת בתוך הבית. זה גברת, עבודת רצוף. שמים את האבן, שמים את האבן. מחר בבוקר אנחנו באים לעבוד. מה? איזה אבן? איזה אבן? איזה אבן אתם... אל תזכו את המסך, מה זה המחרמה? אבל עדיין אין פתיחה. אני לא יכולה לצאת, אני לא הייתי מוכנה. אני רוצה לצאת מהבית, לא הייתי מוכנה. אני צריכה להזמין אתם. חלון בבית מלון ואני לא יכולה, לא ידעתי שזה יקרה כך. עכשיו אנחנו הולכים, אבל מחר אתם עוד פעם מחר יהיה אלוהים גדול. האלוהים לא גדול, אלוהים לא קיים בכלל. כאן בבית הזה אלוהים לא קיים. אני רוצה כרטיס ביקור. אם את רוצה אתם תבקשי מהשכינה. זה לא צורה, מותק, זה לא צורה, הצורה של הצורה. הצורה? אני... אז זאת אומרת שאתה לא מבין מה זה אישה וגבר? זה לא צורה? אוקיי, אז אני... אז צורה ככה. מותק, אנחנו... אז בבקשה, הצורה הזאת, אז תנו לי את הכרטיס ביקור. תנו לי את הכרטיס ביקור. אתם מעדיפים שהיא... תנו לי כרטיס ביקור, זהו. כמה שיותר, אני יודעת פשוט מה עושים לי, אני יודעת מה עושים לי, אוקיי? היא יכולה לעשות הכל, אני לא יכולה לעשות כלום. טוב, תני לה לעבור. פאק, בלאט. בוטטה בלאט, תגיד.